כמעט נולדתי בעפולה, הגעתי לפה ב-1931 בגבעת המורה, נשוי להניה, הניה היא בוגרת בית הספר שלכם, למדה פה מכיתה לכיתה ט' בזמנו, ולאחר מכן הייתה סגנית מנהלת בית ספר חטיבת ביניים אורן בעפולה, ואבא לשלוש בנות, סבא לשתי נכדות, זה מה שאני היום. באנו לדבר על מנהיגים ומנהיגות. אני מתחיל מאוד רחוק. אני מתחיל בערך בגיל שלכם. אני הייתי תלמיד בבית ספר רמות בגבעת המורה, והקימו לידינו מתנ"ס. אתם יודעים מה זה מתנ"ס? יש לכם פה את בית אשכול, בגבעת המורה יש את בית פוזנק, והמתנ"ס הוקם כמבנה ולא היה מי שיפעיל אותו. ואז היה שם מנהל מתנ"ס שהייתה לו ראייה קצת למרחוק, אסף תלמידים מבית הספר והציע להם את המקום. ואנחנו תלמידי כיתה ח', לקחנו את המקום ופשוט הפעלנו אותו כמדריכים צעירים. אני חושב שהמנהיגות מתחילה ברגע כזה. זאת אומרת, אתה מקבל משהו, אתה מחליט להפעיל אותו, ובאותו רגע אתה הופך למין מוביל דרך למישהו שרוצה לעזור לאחרים. לאחר שנים, בית ספר תיכון, התגייסנו לצבא, ולצערי, במסגרת הצבא, עברנו את מלחמת יום הכיפורים, שהייתה מלחמה קשה. במלחמה הזו איבדנו רבים מחברינו, ויש פה תמונות של שניים מהם, גרשון גאו ועופר רותם, בני גבעת המורה. החלטנו להנציח את זכרם. מה היה יותר יפה מאשר להנציח את זכרם על מגרש הכדורסל, ששם היינו נוכחים ושם היינו מבלים רוב הזמן? הקמנו את קבוצת הכדורסל בגבעת המורה שנקרא אוגר עפולה, אוגר גבעת המורה, עופר גרשון, אוגר עין ו' גינה ג'. והקבוצה הזאת שיחקה שנים רבות. היום היא נקראת הפועל עפולה, משחקת במגרש הכדורסל פה בעפולה עילית, בליגה הלאומית. לאחר שנים, ב-1982, זה רחוק מאוד, אתם עוד לא נולדתם, חלק גם ההורים שלהם עוד לא, פנו אליי וביקשו ממני להתמודד בבחירות ולהיות חבר מועצת העיר. אתם יודעים, חבר מועצת העיר זו קבוצה של אנשים שמחליטים על מה שקורה בעיר, מנהלים את העיר, מחליטים על בנייה, מחליטים על כל מיני דברים, אפילו על פינוי ההשפעה שלכם. כל מיני דברים שחשובים לכם, ובעיקר תחום החינוך וכדומה. אני באותה שנה הכרתי אדם שהוקמה ברוחנית בשבילי, קוראים לו דור מושמן, אח שלי, שהוא סיפר לי על המאבק, על המלחמות שמתקיימות כדי להקים בית יד לבנים בעפולה. אני לקחתי את זה כהחלטה שלי, שזאת תהיה המוטיבציה שלי במסגרת הפעילות הציבורית, להקים בית יד לבנים בעפולה. ובחוברת הזו שפרסמתי לקראת הבחירות, כתבתי שאני מתחייב להקים בית יד לבנים בעפולה, ועוד מספר 3-4 נושאים שהתחייבתי לקיים אותם, ובמהלך השירות הציבורי שלי למען העיר פעלתי כדי להקים אותו. הכוונה הייתה פשוט שיהיה למשפחות השכולות מקום לבוא אליו
להתייחד עם זכר הנופלים ולהרגיש שהקהילה מוקירה את מה שהם עשו למען המדינה, למען התושבים, בעצם זה שהם נלחמו ונפלו במערכות ישראל. החיים לא היו קלים. במהלך השנים הוצאו לנו הרבה מקומות להנציח, להקים את בית יד לבנים, אבל המקומות היו ממש לא מכובדים ולא רציניים, והמשפחות יחד עם ועד הפעולה שאני עמדתי בראשו התנגדו למהלכים האלה, מה עוד שהם היו תמיד מלווים בלי תקציב, כלומר שלא היה מאיפה להקים את המבנים. בשנת 1994 הכרתי אדריכל בשם רן בלנדר, בחור בן עפולה. סבא שלו היה ראשון הנופלים על הגנת העיר שלנו. סבא שלו ב-1934 שמר על השדות בעפולה, עפולה היה מין יישוב חקלאי כזה, שמר על השדות ורצחו אותו באחד הלילות. הוא למעשה החלל הראשון של עפולה מאז היווסדה, והוא מוזכר על הלוח כחלל הראשון. רן לקח כמשימה ותכנן את בית יד לבנים כפי שאתם רואים אותו עכשיו. זה ציור שמישהו צייר. אתם בטח מגיעים לבית המוזיקה, ראיתם את המבנה, ואם לא, אז כדאי שתגיעו ותבקרו. אנחנו במסגרת טיפול העירי, נושא האתרי, מחכה לנו שם עופרה קלמן בטיול הגדול, ותיקח אותה ממש להראות להם פינה בתוך בית יד. אז תכננו את המבנה, ואני אחזור אחר כך לנושא של המבנה, אני אסגור את הפינה ואני אחזור למבנה כי זה מאוד חשוב, שימו לב לצורה שלו, לדרך שבה הוא תוכנן. כן, אנחנו נדבר על זה. לקחנו הרבה יוזמות, בין היתר אפילו טסתי על חשבוני לארצות הברית, ניסיתי לגייס תרומות מקהילות יהודיות שם. לצערי, התשובה הייתה, אנחנו לא משקיעים במתים, אנחנו משקיעים בחיים. אנחנו יכולים להשקיע בחינוך, יכולים להשקיע בדברים אחרים, לא בנושא של הנצחה. אבל לאחר מספר שנים הגיע לשלטון בעיר ראש עיר שקראו לו יצחק מירון, ויצחק מירון לקח את הנושא ברצינות. יצחק מירון היה ראש העיר, אבי אלקבץ היה מנכ"ל, וממלא מקום ראש העיר היה מנחם יבור, שיהיה אצלכם בעוד שבועיים. ב10 לחודש. כן, אתם גם יכולים לשאול אותו על הדברים האלה, והם שלושתם בחרו ללכת איתנו יד ביד ולעזור לנו בנושא הקמת בית יד לבנים. מאותו רגע אתם תוכלו לראות, יש פה גם אלבום תמונות, תוכלו לראות את התמונות של הישיבות, איך יושבים, מתכננים. זה לקח שנתיים לתכנן, להחליט על התוכן, להחליט על הדברים שיהיו בפנים, וכמובן שתהיה הסכמה של כל הגופים לגבי הבית הזה. במהלך השנתיים האלו, הבת שלי הגדולה ואני עסקנו באיסוף חומר כדי להוציא דף לכל אחד מחללי עפולה. הבאתי פה דף לדוגמה, דף מיוחד, שונה מדפים אחרים, בגלל שהאיש הזה קיבל את עיטור העוז, שהוא העיטור השני בחשיבותו בצה"ל. בן עפולה שעצר בגופו את הפלישה של הסורים ברמת הגולן, ולכן קיבל את עיטור העוז. האיסוף הזה היה מאוד קשה.
היו אז בעפולה 141 חללים, מידע היה על בערך 47 או 48 חללים, בערך כ100 איש לא ידעו עליהם שום דבר, לא היה מידע, לא היה כלום. ישבנו כל ערב על טלפונים, התקשרנו לאנשים, ניסינו, התרדנו משפחות, אבל הגענו למצב שהצלחנו להוציא דף כזה מתוך 141 על 136 חללים. זאת אומרת, 5 חללים, לא מצאנו את המשפחות, לא מצאנו קשר ולא הצלחנו למצוא את המידע. הדבר היה מאוד קשה, השפיע מאוד על החיים שלנו. קשה מאוד לדבר עם משפחות שכולות, וקשה מאוד עוד יותר להתאים את עצמך לכל משפחה, להוציא מהם את החומרים. יש משפחות שסרבו לתת, יש משפחות שהיית צריך לנסוע אליהם, ולאט לאט אספנו את החומר. במהלך השנים, מאז הקמת הבית, הצלחנו למצוא חומר על עוד 3 משפחות, כך שנשארו למעשה 2 חללים שאין להם משפחה ואי אפשר למצוא את החומר עליהם. יש סיפורים רבים על איך מצאנו חומר מאוד מרגשים וכדומה, אז זה לא המקום לספר אותם, זה צריך לספר בתוך בית יד לבנים, שרואים את התמונות של החללים המסוימים. בין המונצחים בעפולה יש ילדה בת 16, בת עפולה, שבזמנו היה מה שנקרא גדנה, חיל נשי, והיא הייתה בפעילות של גדנה, זה גדודי נוער, והיא טבעה בזמן הפעילות בכנרת, היא טבעה למוות, לילדה מונצחת בעפולה בת 16, קבורה בחלקת חללי מערכות ישראל. בין היתר יש 3 זוגות של אחים שמונצחים בעפולה, שזה די נדיר, כמעט ולא קיים באף בית יד לבנים בארץ. הנצחה של אחים שנפלו, יש אפילו אחים תאומים שנפלו, ויש 2 אנשים שקיבלו עיטור העוז, אחד זה בן דוד עמוס, אחד זה השוטר רוברט טייץ, שאם אתם מכירים חנות בשם נמרוד בעפולה, אז החנות היא של הבת שלו. אתה יודע שעל רב סרן דוד עמוס, השיר, כן. השיר שכתבו עליו, ואנחנו לפני 2 במסגרת יום הזיכרון, השתמשת המחול שלנו, השתמשנו בשיר וסיפרנו גם עליו. יפה, אני לגמרי במקרה גם הבאתי את זה בגלל העיתון. דן עמדי כתב למשה אוחיון. כן, יש על משה אוחיון, ותכף אני אדבר גם על הדברים שיש פה, אז יש פה עוד הרבה דברים מעניינים. אני חוזר למבנה. תראו, אתם אמרתם שזה שעון. חצי שעה. דיברתם על זה שזה שעון, כן? נכון, זה שעון. זה שעון שהוא ממשיל לנו את החיים. איך אנחנו מתחילים את החיים? בתור ילדים. ואיך אנחנו ממשיכים את החיים? מבוגרים, זקנים, וזהו. מה שהבית הזה הוא בית קטוע, שימו לב, הוא מתחיל מפה זרוע אחת ומסתיים פה זרוע שנייה, חסר לו חלק. למה חסר לו חלק, ילדים? אתם מבינים? כן, בבקשה. למה? דבר. אני? כי, נו, חצי שעון זה אומר לאנשים שמתים שהזמן שלהם נגמר. נכון. כי אנחנו בבניין הזה מנציחים את אלה שלא הספיקו לחיות את כל החיים שלהם. הם התחילו את החיים שלהם בתור ילדים, הם המשיכו בתור בוגרים, הלכו לצבא, נפטרו בנסיבות כאלה ואחרות במערכות ישראל, ולא השלימו את החיים שלהם, לא השלימו את מה שהם מצופה מהם, ולכן הבית נבנה כבית קטוע, כשבמרכזו החלל הזה שהוא עולה הכי גבוה ולמעלה הוא חלל ההנצחה, חדר ההנצחה. אתם תהיו במקום, אתם תראו מה שיש שם, ומסביבו יש פעילות. אחד הדברים ששמנו לנגד עינינו
היה שהבית הזה יהיה בית חי. זאת אומרת, מתים יש בבית הקברות, אנחנו רוצים בית הנצחה שיהיה בו מוטיב של זיכרון, חשוב מאוד, מכובד מאוד, אבל מסביב שיהיה חי. וחיפשנו מה מאפיין את החינוך בעפולה. ומצאנו שעפולה היא עיר מוזיקלית. ולכן בעצה אחת עם המשפחות השכולות, החליט ועד הפעולה והמשפחות השכולות וראש העיר עם כל נציגי העירייה, שבבית הזה יקום הקונסרבטוריון למוזיקה. אם אתם תיכנסו לבית, אתם תראו בכניסה שלו תמונה גדולה של תזמורת, שהיא משהו שמח, היא משהו שנותן תקווה, שמלמד את הילדים. ובצד יש את החדר ההנצחה. ובתוך חדר ההנצחה אתם תמצאו את השיר שכתוב כאן: כל שנותר אחר מת ולחי אחריו, והצוחק אחריו והזוכר את זכרו. שירו של אברהם חלפי, שאני חושב שזה מתמצת ונותן את כל הכיוון של בניית הבית. בניית הבית לא מסתיימת אף פעם לצערי. הקירות, על הקיר בצד הזה יש את שמות הנופלים, ולצערי מדי פעם אנחנו צריכים להוסיף לשם שמות. אמרתי שברגע הבנייה היו 141 שמות, היום יש 154. זאת אומרת שמשנת 2003, שנת ההקמה, עד היום 10 שנים, נוספו לנו עוד 13 נופלים. לצערי, אני מקווה שלא יהיו עוד מלחמות ולא יתווספו עוד, אבל זה אופי החיים שלנו וטבע החיים שלנו. בתוך הבית יש חדר של המשפחות השכולות, ששם הן מתכנסות, שם הן באות, עושים להם כל מיני פעילויות, מנסים ללוות אותם בקשיים שלהם, מנסים לעזור להם, וחלק מהדברים שעושים שם זה גם מוציאים ספרים לזכרם של הנופלים.